כאשר יבין וישכיל, כי קצרה ידו בעבודתו, וכי לא ישלים חוקה אחת מני אלף, אפילו אחד באלף עוד לא עשינו, יבכה במרירות לב ויצטער ויבקש רחמים על נפשו, ויסמוך את ידיו על ראש עולתו, ויתפעל לפני השם אלוקנו בתכלית הכוונה השלמה, ויאמר ריבון העולמים, גלוי וידוע לפניך שרצינו לעשות רצונך, ושהייתי רוצה לעובדך כנפשי, שהיא חביבה עליי מן הכל, להישחט לפני השם וכסה וכעולה, להישרף על מזבחך, להיות לרצון לפניך. זה מה שהייתי רוצה. שהוא בעצמו ישחט, אבל לרוב רחמך וחסדיך אין רצונך במיתת בני אדם, רק שיחיו לפניך, ויעבדוך באמת וביושר לבב, ואתה מקבל מהם הרוח, המחשבה הטהורה והנכונה והשלמה במקום הנפש, כמו שהוא גלוי וידוע לפניך שברצונם היו מוסרים נפשם, על כן יהיה רצון לפניך השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, שיהיה זה הקורבן במקומי, ודמו במקום דמי, חלבו במקום חלבי, ובשרו במקום בשרי, ועצמותיו במקום עצמותיי. כל מה שיעשה בו הנה יהיה חשוב לפניך כאילו נעשה בי, כמו שהוא גלוי וידוע לפניך שברצוני הייתי מתנדב שיעשה בי, אילו היה רצונך. וכל זה נקל בעיניי וחשוב למעט כפי גודל חיוב העבודה שאני חייב בעבודתך. לכן בשעה שהיו שוחטים את קורבנו לפניו והיה רואה שחיטתו כאילו הוא בעצמו נשחט. והיו נחמרים רחמיו אל עצמו והיה מתחמם לבבו בתכלית החימום. והיה בוכה בדמעות בתכלית החחמנות. והיה מודה ומשבח אל השם יתברך ואומר לפניו ריבון העולמים. לולי רחמך וחסדיך עצמי כבר הייתי נשחט. כאשר נשחט זה הקורבן וכן היה ראוי לי לעשות לעובדך בדבר החביב לי. היה עוד זה בעיניי למעט בעיניי. ועתה יהיה רצון בפניך השם אלוקיי ואלוקיי אבותיי שיהיה לפניך שחיטה זה הקורבן, כאילו שחטתי את עצמי, כמו שהוא גלוי וידוע לפניך שכן הייתי עושה אילו הייתי כרצונך. כן, בשעת קבלת אדם, חיצור בכל העבודות. יש בתחילת ספר ויקרא. ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מועל מועד למור, דבר בני ישראל אדם כי יקרב מכם קורבן לאדוני. מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. אדם כי יקריב מכם קורבן. הקורבן צריך להיות מכם, מעצמך, לא הבהמה, אתה. הרמב״ם כותב בהלכות עבודת הקורבנות. אדם שמקריב קורבן ולא עושה תשובה, ולא חושב שמה שעשו בקורבן היה ראוי להעשות בו, היו צריכים לשחוט אותו, היו צריכים לעשות כל זה, לא, הוא לא חושב ככה. אומר הרמב״ם על הקורבן שלו נאמר, זה ואחרי שעין תועבה. שמעתם? זה ואחרי שעין תועבה, זה לא קורבן. מה, הקדוש ברוך הוא רוצה שתביא קורבן? הקורבן זה רק רמז. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. אילו היה לה בהמה פה לדבר כמו אתונו של בלעם, והייתה פותחת את פיה ואומרת, תגיד לי בן אדם, אתה לא מתבייש, אתה עשית עבירה, צריכים לשחוט אותה. למה שישחטו אותה במקומך? אתה חוטף ואותה שוחטים? אלא יופי. מה אני אשמה בעוון שלך? למה שישחטו אותה במקומו? מה, בגלל שאין לה פה אנחנו עושים מה שרוצים? איך זה עובד? אלא מאי, הספר, יש ספר נקרא באר מים חיים על התורה. אחד מגדולי האדמו"רים כתב אותו, והוא אומר כך, הרמז בקורבן שהאדם מביא, שהיה ראוי להיעשות בו, הרמז בזה להראות שהכוח הבהמי שעלה יתגבר עליי, ואני עשיתי חטא. על ידי זה שאני עכשיו סובח את הקורבן, זה בא להראות שאני מהיום והלאה אתגבר על הבהמיות שבי. מה מושך את האדם להתנהג כך? בהמיות שבו, יש בנו שתי כוחות. האדם מורכב משני דברים הפוכים בתכלית ההיפוך. גוף ונשמה. מה שהנשמה אוהבת, הגוף שונא. מה שהגוף אוהב, הנשמה שונאת. הנשמה שונאת את העולם הזה. והגוף שונא כל דבר שקשור לתורה ויראת שמיים. גוף אוהב הנאות של העולם הזה. הוא לא מבין בדבר אחר. הוא בהמי. והנשמה מקורה למעלה, אין לה שום קשר לעולם הזה. מלחמת עולם, מאבק איתנים בין הנשמה ובין הגוף. וזה מה שקראנו פרשת שבוע, כי תצא למלחמה על אויביך. מי זה האויב? זה היצר הרע. מה היצר הרע הזה? איפה הוא נתון? זה בגוף האדם, במציאות של הגוף האדם שהוא מושך אותו כלפי מטה. מהר"ן מפראג כותב, אדם חי, עומד. נכון? הוא עומד על הרגליים שלו. האדם מת, נופל.
אומר המהר"ל מפראג, איך האדם עומד כשהוא חי, הנשמה מושך אותו כלפי מעלה, ואז הגוף מושך כלפי מטה, הוא נשאר עומד. כשהנשמה עזבה, הגוף נמשך למקורו, בום. שימו לב, תנסו להרים בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה גוף של מת, הוא נהיה כבד. למה? הוא מושך רק למטה, אין מישהו שמושך אותו כלפי מעלה. זה לא שהוא נהיה יותר כבד מבחינת המשקל. יש חוק שימור החומר. על מי ששוקל 80 קילו, יש שמונה שוקל 80 קילו. אז למה הוא נהיה יותר כבד? כי חי נושא את עצמו. מה זה ההגדרה הזאת שגמרא מסכת שבת חי נושא את עצמו? הנשמה מושכת כלפי מעלה. אז האדם קל. אבל כשהוא מת בר מינה, זה הכל נמשך למטה. זאת אומרת, אני צריך לדעת למשוך כלפי מעלה. אורח חיים למעלה למשכיל, כמו שראינו שאומר שלמה המלך, בפסוקים הראשונים שהוא הביא פה. האורח חיים של המשכיל, של החכם, היא למעלה. הוא מסתכל תמיד למעלה, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. זה מה שצריך להיות. אנחנו מחכים לאלול כדי לחזור בתשובה, שכן אומרים, אני אחזור בתשובה בכיפור. כל השנה צריך לחזור בתשובה, רק בכיפור הוא צריך לחזור בתשובה. מה כל השנה? כל השנה עושים עבירות. למה? אתה עושה צחוק, יש מצווה לחזור בתשובה בכיפור, אז איך יהיה לי עבירות כדי לחזור עליהם בתשובה? אתה צריך לעשות עבירות, כשאין למה לחזור ביום כיפור. אז גם העבירות שלו זה שם שמיים. זה עבירה כזה שלא מחזור בתשובה. מה הוא יעשה בכיפור אחר כך? מה, יגיד, אשמנו, בגדנו וישקר? הוא לא אומר שישקר. אז הוא עושה עבירות, אז ביום כיפור, אשמנו זה אשמנו, ריבונו של עולם, אשמנו, בגדנו, כמו שצריך. או-הו! יום שישי דיברתי עם הרב ירקוני, יש לי לשמור את זה, אמר לי דבר יפה, אהבתי. איוב אומר, ברית קראתי לעיניי, מה התבונן? על בתולה. זאת אומרת, ברית קראתי לעיניי, לא הסתכל אפילו, לא על השתי שפעולה על בתולה. הסבירו, נסבר נפלא. מזל של חודש אלול הוא בתולה. ברית קראתי לעיניי. מה התבונן על בתולה? מה אני קראתי ברית לעיניי? מה אני מסתכל על בתולה על חודש אלול? שמה אני מסתכל לחזור בתשובה? לא, כל השנה אני רוצה לחזור בתשובה. לא צריך לחכות לאלול. חכים לאלול, חכים לשופר, חכים לראש שנה, חכים לכיפור, חכים לנעילה. לא. אדם צריך להיות כל ימיו בתשובה. תמיד לראות את עצמו כמה הוא חסר מהעבודה, כמה הוא לא יודע להחזיר ולהשיב טובה למי שאמר והיה העולם. אדם צריך לדעת להיות טוב, להיות מכיר בטובתו של השם יתברך. הטבע של האדם הוא רע. יצר לב האדם רע מנורא משעה שננער לצאת ממאימו. במה הרוע הזה מתבטא? שימו לב, אדם לא אוהב להודות על טובה. לא אוהב. למה? יש פסוק. בספר דברים, פסוק מאוד מעניין ומזעזע. שם כתוב שעם ישראל אמרו, בשנאת השם אותנו הוציאנו ממצרים להרוג אותנו במדבר. מה? תגידו, איך אפשר להגיע לכזו רמה, להגיד כאלה מילים? מה? יודע מה שמוציאו אותנו, הוא שונא אותנו. הוא שונא אותנו להרוג אותנו במדבר. איזה ניסים עשה לכם, דם, צפרדע. תראו כמה הוא כיסח את אלה שפגעו בכם. הוא כיסח אותם במכות במצרים. כיסח אותם בתוך הים, ערבב אותם. אם היה רוצה שתסבלו, הם שואו אתכם במצרים. המצרים ידעו לעשות את זה יפה מאוד. וואה, את הנשמה, הם הוציאו לך דרך, עם כפית הם הוציאו לך אותם. בסינת השם אותנו, הוציאו אתם השתגעתם? איך אפשר להגיע לכזה דבר? אלא רבותיי צריכים לדעת שכל אדם צריך לעבוד על המידות שלו. טבע האדם לא להודות על טובה ואפילו להתקפר עליה. למה? אדם לא אוהב להרגיש חייב. אם עשית לטובה אז אני חייב לך. ואני קטנצ'י כי אני צריך עזרה. אדם לא אוהב להרגיש. עזוב אותי, אני יודע לבד. מכירים את זה? מספרים על איזה חבר כנסת מדרוב אחד שלא יודע מה החיים שלו כלום. לא יודעים תורה, לא יודעים כלום. מה הוא יודע מהחיים שלו? פעם הוא בא לאיזה בית כנסת בארצות הברית. אז עלו אותו לתורה, אמר, ברכו את השם המבורך. אז ענו לו, ברוך השם המבורך למד. אמר, אל תעזרו לי, אני יודע לבד. מה, בול. מי עוזר לך? הם צריכים להגיד, וגם אתה צריך להגיד. אבל הוא לא יודע כלום מהחיים שלו. אנשים לא אוהבים שעוזרים להם. מה, אני כזה מסכן שצריך את העזרה שלך? אני מסדר לבד. אז אדם שמודה על טובה כביכול, הוא מודה את עצמו שהוא נחות, אני קטן. שזה תראו גם המילה מודה שבשתי שורשים. מודה זה מלשון תודה, ומודה גם זה מלשון להודות על אמת. כשאני מודה לך, אני גם מודה לך שאני זקוק לעזרה, שאני קטן. אדם לא אוהב להרגיש את זה. אתה עזרת לי, אבל מי אתה בכלל?
אנשים עם הקטע הזה של מי אתה בכלל משגעים אותי. עם מי הוא בכלל ומי אתה? מי אני, מי הוא, מי אנחנו, מה אנחנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גיבור. כאילו, מה הקשקוש הזה של הדיבורים הללו המטופשים, של הגאוות אדם מתשפילנו, הטיפשות הזאת, תפש כחרב, כחלב ליבם. זו עטימות לב. פתח את העיניים, אתה יודע באמת, נכון, אני בן אדם, ואני נמוך, ואני קטן, ואני זקוק לעזרה, כן, אני זקוק לעזרה. אין מישהו שיכול להסתדר בלי עזרתו של השם יתברך. בן אדם שיכול להסתדר בלי עזרתו של חברו. הגמרא אומרת, אדם בר מינן הולך לקבור את חברו שלו, חבר שלו, כדי שביום שהוא יצטרך גם אותו יקברו. בתת מודע זה מה שמונח לך. תבור, דידל ידל יונה, דיקבר יקברונה, הכל זה מחשבה של כך תן. אני צריך אותך, אתה צריך אותי, זה יד לוחצת יד. טאק! שים לב, יד של האדם אמרנו, מה זה? למה קוראים לה יד יד? סתם! אין מילה בעברית סתם. העברית זה השפה שבה נברא העולם בשפה שלנו. בשפה הזאת אומר יוסף לפרעו, 70 שפות, 70 מדרגות יוסף עולה. בלילה לפני זה מלאך לימד אותו את כל השפות. שפת לא ידעתי יש מה? מצרית, פרסית, צ'ימיגי, עלה קומה. אמר לו צרפתית, אמר לו קווה קווה קווה, קווה קווה, צפרדע, תעלה. אמר לו סינית, אמר לו אקו קנקה, אמר לו תעלה. בקיצור, הגיע עד למדרגה האחרונה והוא עומד מולו. עכשיו, פרעה כזה קטן, הוא היה גמד, עמה על עמה. אתם יודעים מה זה עמה על עמה? הוא בגודל 48 סנטימטר הוא היה. זה הגובה של פרעה. קצר קומה, מלא עורמה. כל המטורפים בעולם, דרך אגב, היו מאוד נמוכים. גם אקסנדר מוקדון היה גמד. כולם היו מטורפים, המטורפים היו נמוכים דווקא. גם נבוכדנצר היה אמה על אמה, אותו דבר. רק כמו טלוויזיה, אמה על אמה. גם הרוחב שלו, גם הגובה שלו, אותו דבר. אתה רואה ברובע. זה היה פרעה. עכשיו הוא יושב על כיסא המלכות, הוא מנדנד את הרגליים, והוא גמד. יוסף, זה בניו של יעקב אבינו, כולם ענקים. עכשיו הוא עומד לידו, הוא מסכן, מסתכל כך. יוסף מתכופף, מתכופף, מסכן, שבוע מתכופף עד שמגיע אליו. אומר לו, אח שלי, אדוני המלך, יש עוד שפה, למה שמת 70 מדרגות? שפת לא ידעתי, יש עוד שפה. אמר לו, כן. אמר לו, איזה שפה? אמר לו, זו השפה שברא בה הבורא יתברך את עולמו. שמע את השם של הקדוש ברוך הוא התעלף. אמר לו, דבר איתי, הוא דיבר, הוא לא הבין כלום. אמר לו, תגיד לאף אחד שאתה יודע את השפה הזאת. אם יגידו שאתה יודע שפה אחת יותר ממני, הם מסלקים אותי מהמלכות. ואותו השביע על הדבר הזה. שווה על איש, אתה לא ישאל אותי גלב, הוא לא גילה. בשביל זה גם כתוב בחז"ל, שכשיוסף רצה להעלות את יעקב אבינו מארץ מצרים לארץ ישראל לקבור אותו, אז הוא שלח לפרעה, אני צריך ללכת לקבור את אבא שלי. אמר לו, טוב, אתה תישאר פה, שהאחים שלך יעלו. אמר לו, אבי, השביעני לאמור, הוא השביע אותי, שאני אקבור אותו. אמר לו, טוב, תראה, יש אצלכם היהודים עטרת נדרים. איך אומר המדרש? תעשה עטרת נדרים, תעלה. אמר לו, אין בעיה. יש לי, אני עושה עטרת נדרים על שתיים, על זה, וגם מה שהשבעתי לך, שאני לא מגלה. תעלה, תעשה עטרת, תעלה, תעלה. הכל בסדר. השם כבר הקדים לו רפואה למכה. יש שפה שבה נברא העולם, ולשפה הזאת יש משמעות לכל מילה. אין מילה בעברית סתם, חלון ווינדו. ווינדו, דבר בלתמוע, מה זה ווינדו? מה זה הקשקוש הזה? לכל מילה יש משמעות. יד, זה לא סתם יד, י"ד, י"ד זה 14. כמה פרקים יש לי באצבעות? שימו לב, 1, 2, 3. 3 כפול 4, 12, פה עוד 2, כמה? 14. הנה יד. לכן קוראים לה יד. שני ידיים, אם אני נותן לך יד ואני עוזר לך ביחד, יד ועוד יד, כמה זה בגימטריה, יד ועוד יד? 28 זה כוח. שתי אנשים ביחד, רבותיי, זה כוח. כשאנחנו ביחד, זה כבר כוח. צריכים לדעת, רבותיי, הכוח האמיתי זו האחדות. אתה צריך אותי, אני צריך אותך. לוחצים ידיים, אנחנו חברים, אני מבין שאני צריך אותך ואני לא מתבייש, ואתה מבין שאתה צריך אותי ואתה לא מתבייש. אין בושה בהבנה ובהכרה שאני נמוך. אין בושה בהכרה, בהבנה שאני מבין שאני נחות ואני זקוק לעזרה. יש אנשים, רבותיי, יש לבעיה נפשית, הם לא ידברו עליה. מה, אני ארגיש דפוק? טיפש, טפל בעצמך. מחלת נפש כמו מחלת גוף, זה צריך לטפל, זה צריך לטפל. יש אנשים, יש להם בעיה. שהם חולים, הם לא מדברים עליה, הוא הולך לרופא, לא כלום, הוא מזניח אותה. למה אתה לא מטפל? הוא לא רוצה לטפל בעצמו. יש אנשים שיש להם בעיה של כעס. אני לא כעס. הוא לא עצבני, מעצבנים אותו. אתה משוגע לגמרי.
תעבוד על עצמך. כעס הוא מחלת נפש. יש אנשים שיש להם מחלה של קנאה. הוא מקנה. יש לו עין צרה באחרים. לא טוב לו. למה להוא יש? ולמה לא מסכן? הוא חי בארץ הלמה. הוא מלל. יש אדם שיש לו בעיה של תאווה. כל היום המוח שלו ברחובות כמו וישר מחפש. אתה מסכן, טפל מעצמך. איפה יש את הטיפול הזה? רק במקום אחד. מראתי יצרה באדם, מראתי לו תורת הבלים. אם האדם יכיר כמה הוא זקוק לקדוש ברוך הוא בכל שנייה, כמה הוא זקוק לחסדה בשביל עצמו, בשביל אשתו, בשביל בניו ובנותיו, אחיו, אחיותיו, אביו ואמו, חבריו, מצב הפרטי שלו והכללי של כלל ישראל, כלל עולמי, אנחנו מתפללים בראש השנה. אנחנו מתפללים בסליחות שלנו. תן סבא בעולם, תן שלום במלכות. תן שלום במלכות. אומות מתגרות זו בזו, תראה מה שנעשה בעולם. מטורף. צריך להתפלל על זה. תפלל שלום מלכות עצמה. עולם יווה מתפלל בשלומה של מלכות, שלמהר מורה של מלכות, אשר תראה וחיים בלעו. כמה צריכים להבין שאנחנו זקוקים להמון עזרה. המון עזרה. הנה עכשיו סיפר לי, ולפני זה סיפרו לי גם. שם ירחם, היום בתלמוד תורה, ילד בן 5 נפטר. חיידק טורף, טק, טוק, טק, מסכן, בשעה 5 קברו אותו. כמה סייעת דשמיא, כמה זה לא פשוט ולא מובן מאליו, שאתה רואה את הילד שלך חזר הביתה, ועד קם בבוקר, והלך לגן, וחזר, ואכל. מה? מה אשיב לשם? אנשים עושים חשבונות. רגע, מה רגע? רגע, מה? רגע, ראשי תיבות, ראשית גויים עמלק. זה רגע. שהוא רגע. פתח את הלב שלך, תחזור בתשובה, תשנה דרך. תתקרב לקדוש ברוך הוא, תחזיר לו משהו, מה אשיב לשם? אני כבר יכול להחזיר, אבל לפחות לא יהיה כפוי טובה. מה שנעשה בקורבן היה ראוי לעשות פה, וכך כתוב על יום הכיפורים. מרן כותב, בערב יום הכיפורים נהגו לעשות כפרות. כתוב בפוסקים שבשעה שעושים כפרות צריך האדם לחשוב שמה שעושים בעוף היה ראוי לעשות בו. שוחטים את העוף, זה היה צריך לעשות לך. זו חליפתי, תמורתי, כפרתי, זה יפה מאוד. אבל כל מה שנעשה בעוף תערר בתשובה שהיה צריך לעשות לך. ובעוף עושים כל ארבע מיטות בדין. סקילה, שריפה, הרג וחנק. איך? סקילה זה כשזורקים אותו על הרצפה לאחר הכפרות. שריפה זה בשעה שמעביבים את הנוצות שלו באש. הרג זה השחיטה עצמה, הרג זה סייף. חנק זה בשעה שפושטים את הגרון לשחוט, זה החנק. כל ארבע מיטות בדין התבונן באופי, חושב שהיה צריך לעשות בו. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, הקורבן זה אתה. אתה צריך לחשוב שמה שעשו בו היה ראוי לעשות בי. אז התשובה שלו תהיה באמת שלמה. אז התשובה שלו תגיע באמת עד כיסא הכבוד. הקדוש ברוך הוא רואה מה זה לב נשבר ונתקה. ריבונו של עולם, איך הוא אומר? בזכות רחמך זה נעשה בו ולא בי. אתה רחמן. אז עשית פה איזה תצדיק פטנט שכביכול מביאים קורבן במקומי. כי אתה לא חפץ במות רשע. כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה נרום השם. מה השם רוצה מאיתנו? שובו שובו מת בית ישראל מדרככם הרעים ולא תמותו. לא רוצה שתמותו. רק אם הוא ברא את העולם בשביל להרוג אנשים? הוא ברא את העולם בשביל שאנשים יחיו. הוא טוב, הוא רוצה להטיב לנברא. כמה אדם צריך להודות, כמה אדם צריך לשבח, כמה אדם צריך לפאר, לרומם, לעלה ולכנס למי שאמר והיה העולם. נשמע את כל חי תברך, פינו מלא שירה קיים. אין אחת, אחת מאלף אלפי אלפים לא יכולים להודות. כמה, כמה, כמה ניסים, כמה ניסים, יו, יו. כמה לחלי גברה ולמרגיש דמר אסאי, האדם לא שם לב אפילו. איזה ניסים נעשים איתו. שום דבר לא מובן מאליו. שום דבר לא מובן מאליו. על ידי זה שהאדם מתבונן בניסים של השם. על ידי זה שהאדם מתפלל לשם. והאדם מרגיש שהוא ביד השם. ושום דבר לא מובן לו מאליו. אז הוא מבקש על כל דבר. הוא מרגיש שהוא תלוי במי שאמר והיה עולם. על ידי זה הקדוש ברוך הוא מתעורר עליו ברחמים. אדם שאומר, מה אני צריך את הקדוש ברוך הוא חלילה? אני מסתדר לבד? אוי ואבוי. הוא אומר, אוקיי. אני הלכתי, תסתדר לבד. אתם תארים לעצמכם מה יקרה עם אחד כזה. הם לא רוצים לחשוב מה יקרה עם אחד כזה. כמה אדם צריך לפתוח את העיניים שלו. פקיחת עיניים, זה מה שצריך. תחו עיניהם מרעות.
ברוך אתה אדוני, שהכל נהיה בדברו. וזה נעשה גם כן מה שקראנו בפרשה, פרשה של שבוע שעבר. ולא תקים לך מצבה אשר שאני אדוני אלוהיך. אדמו"ר מקוצק אומר, ולא תקים לך מצבה. אל תהפוך את עצמך להיות כמו מצבה, שאנשים כמו מצבה לא זזים. כל החיים נשאר אותו דבר. קדם קצת בעבודת השם. טוב לי איך שאני, לא חסר לי כלום. בליל שלוש תפילות, שניהו שבת. מגיע לקטע של כסף, הוא שם ממש לא נשאר אותו דבר. ילכו מחיל אל חיל, יראה אלוהים בציון. אני אומר להם תמיד בשיעורים, תראו, יש אנשים כל התפילה יושבים ככה. בודקים את המזוזות, אם הן כשרות, יש להם ראייה. בודקים איזה חברה, מזגן. האם המנורות כבר טובות או שהגבאי הזה, אל תזכן, לא יחליף אותה מלא זמן. תראה שם בפינה קורי הכביש, איזה גבאי זה צריך להחליף אותו. תראה את הסידורים. ממש בדק בית. אתה רואה אנשים שבאו לפה לעשות ביקורת. איפה התפילה שלהם? הם יושנים. אבל תשימו לב, יש קטע אחד בתפילה, שבו נהיה תחיית המתים. החזן אומר, למנצח להגיד את לבני כוח, מי זמור, מה ידעות משכנותיך? גמר קורבנות, אשר ישובתיך, עוד אין לחסל, עדיין הם יושנים. פתאום תשמע את החזן, פותח את ידיך, פתאום את כולם, כל היושנים. מה קרה? כסף! שימו לב במזמור של הפרנסה בראש השנה, איך כולם קמים לתחייה ברמות שאין דברים כאלה. תגיד לי, למה בתפילת 18 לא חיית ככה? בכל התפילה, ותמלוך אתה השם לבדיך. אה, ימלוך גם ככה. אבל מאיפה הכסף? שיש כסף קמים לתחייה. הכסף מעורר מתים. תלך עם קופה בבית הכנסת, תנענע, תראה איך אנשים מתעוררים. מה הם מתעוררים? עוד פעם הגיע הנודניק הזה? עוד פעם הנודניק הזה? זקת, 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 נתנו כבר. אנחנו כבר נתנו. הלו, אם יש משהו שמחזיק אותך חי בעולם הזה, אם יש זכות שמחזיקה את האדם חי, רבותיי, זה הצדקה והחסד. איי, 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 כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, זה, כל השנה זה ימים. איך אמר אדמור מקוץ? כל השנה צריך שיהיה אלול. אבל אלול שיהיה אלול. כל השנה שיהיה אלול. כל השנה, אבל באלול שזה יהיה אלול, תרגיש את האלול. אז אנחנו צריכים להתחזק. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, היום, הנה עכשיו, יום שני, עוד שבועיים, אנחנו כבר בעיצומו של ראש השנה, אנחנו באמצע ראש השנה, כבר בכניסה ללילה השני. שבועיים. זה טס ככה. מה הכנתי? כל אחד שאלת זו, מה הכנתי? עם מה אני בא? עם איזה חבילות אני מגיע למשפט? יש חבילות של דברים טובים, אבל אל תשכח שיש מאחורינו גם קופה של שרצים. יש דברים שאנחנו לא חפצים בהם. איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו עושים את זה, רבותיי? יש לי שתי עבודות לקראת ראש השנה. אחד, להוריד לכל מקטרגים. עשה עבירה אחת, קנה לו קטגור אחד, ככה תנא באבות. מצווה אחת, פרקליט אחד. אנחנו רוצים פרקליטים ורוצים קטגורים. איך אני מוריד את הקטגורים? תדע לך, כל תשובה שאתה עושה, אתה מחלה בהם, מעלים אותם. אז תשתדל לעשות תשובה על הרבה בשביל להוריד אותם, שהם לא יהיו ביום הדין בכלל להגיע. אין. המכסה של האבונות ריקה. ומאידך, תרבה בזכויות. תשובה או תפילה או צדקה מעבירים את רוע הגזרה. רבותיי, אני שואל אתכם. לא, אפילו לא ההורים של הילד הזה בר מינן. שמעתי היום איזה צרות, אמרו לי עכשיו שיבריך. אין לי כוח לשמוע, תאמין לי, אין לי כוח לשמוע. אחד בן 24, מסכן היה לקורקינט, אברך, נולד לפני חודש ילד, נהרג על הקורקינט, אותו פגע בו. כל רגע... אני שואל את עצמי, לא הם אפילו. אנחנו, אם היינו יודעים מה יקרה לאחרים בשנה הזאת, אנחנו, אם היינו יודעים השנה הזאת שהילך להיות... כזה פיגוע במוצאי יום העצמאות, הרצח הזה עם המחבלים ימח שמם ויאבד זכרם. שימותו בעינויים ימח שמם. שהרגו כאלה אנשים עם גרזנים. אני שואל אתכם שאלה, אם היינו יודעים את זה בראש השנה והיינו מתפללים קצת יותר חזק, היינו מצטדלים קצת לפני ראש השנה, שנה שעברה בזכותנו, היינו מצילים אותם כי אנחנו ערבים זה לזה. אני שואל, האם מישהו היה מתעצל? האמינו לי שלא.
אם ידעת שיכלת למנוע את זה, אני שואל, היה משהו שהיה מונע אותך מלעשות משהו? אני אומר לכם, לא! לא, לא היה, אין מציאות. אלא אם כן אתה מטורף ואכזר. אין דבר כזה. ואותה אחד יכול להציל את כל העולם, צדיק יסוד עולם. אחד יכול להציל עולם שלם. עשה מצווה אחת, אומר רבי אליעזר, עשה מצווה אחת אשריו שיחי עצמו וכל העולם כולו לחב זכות. עשה עבירה אחת בר מן הנועילו שיחי עצמו וכל העולם כולו לחב חובה. אדם יכול לבוא לשמיים, יגידו לו, בואי לבן אדם, לפני שנדבר על כל המצוות שעשית, אשריך. אתה במשך החיים שלך, הצלת ממוות בטוח 200 אלף איש. בנו של העולם, זה טעות במחשבים. אני לא עבדתי בהצלה ולא בארגון מדה. זה לא אני, תסתכלו אם זה השם שלי. אני לא משוגע, אתה נמצא בעולם האמת, פה אין מחשבים וטעות. פקידה הזאת, פקידה... פה זה מה כתוב? אני? אבל מה עשיתי? אני לא, לא הייתי רופא מנתח, ולא רופא זה, ולא פרמדיק, ו... הייתי פרנואיד אולי. זה כן. הייתי אחד בפרנואיד בחיים שלי, אבל אני הצלתי. אומרים לו, כן, איך? אתה ביום, בעשרת ימי תשובה, אתה בחודש אלול, אתה הרבית בצדקות, אתה הרבית במעשים טובים, אתה עשית תשובה, אתה התפללת מעומק הלב, אתה בסליחות, היית חי. היה לזה תוצאות, אתה הצלת בשנה ההיא, 100 איש, שנה עם 500 איש, בסך הכל הכללים 200 אלף איש הצלת. כשאחד אחר יבוא לשמיים בר מן יגידו לו, אתה הרגת 500 אלף איש. מה אני, סטלין? מה אתם רוצים ממני? אני בחיים שלי לא... אני לא הייתי בשום ארגון, לא בחיזבאללה, לא במזבאללה, לא, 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 לא שייך, בראש העם, אני הייתי יהודי טוב, תשאלו את כולם בשכונה איזה בחור טוב. כן, אבל אתה עשית עבירות שגרמו בעתיך לגרום לצרות לאחרים. תדעו לכם רבותיי, אחד, עושה עבירה, מזיק לכולם. עושה מצווה, עושה טוב לכולם, תבינו את זה. וכשלו איש באחיו, איש באבון אחיו. כך לומדת הגמרא על הפסוק, וכשלו איש באחיו. במעמד הר סיני קיבלנו ערבות, חתמנו ערבות אחד על השני. אני ערב שלך. שאחד עושה עבירה, רבי שמעון בר יוחאי אומר, אדם שעושה עבירה ואומר, מה אכפת לך? מה אתה מוכיח אותי? מה אכפת לך שאני עושה עבירה? למה, מה, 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 אתה אבא שלי? אני לא אבא שלך, אבל אני אגיד לך מה. שאתה חוטא גם אני סובל. אומר רבי שמעון בר יוחאי, משל למה הדבר דומה? בן אדם בא לאונייה, לקח כרטיס, לא סתם כרטיס, הוא לקח את הכרטיס של VIP, של האנשים החשובים, של האח"מים, אלה שמחממים את הכיסא, האח"מים. הוא לקח כרטיס כזה, עולה 4 פעמים כרטיס רגיל. הוא יושב לו אחר כבוד, מתרווח לו על קורסה, ובאמצע הנסיעה, באמצע הפלגה משעמם לו. יש לו מברגה חשמלית, הוא מחליט שהוא רוצה לדוג מהספינה. אז הוא קודח חור, הוא רוצה להוריד משם, חכה, להוציא דגים. מה בשביל? מה אתה עושה? מה אתה מתערב? זה הכיסא שלי, אני שילמתי פה, תתערב. טוב, מה זה תתערב? אם אתה תקדח פה חור, יכנסו מים. יכנסו מים, יכנסו אליי. מה זה? יכנסו אליך. שמה נכנסים, מטביעים את כל הספינה. אם תקדח חור, אני אקדח לך חור בראש שלך. אתה רוצה להרוג פה את כולם? אומר רבי שמעון, דע לך, אחד שעשה חור בעם ישראל בספינה, הטביע את כולם. יש מלבים. תשמעו מה אומר המלבים. המלבים כותב, אתם יודעים שהיה בעם ישראל תקופה של יהושע בן נון, ספר שופטים, תחילת ספר, סליחה, ספר יהושע, סליחה, בתחילת ספר יהושע שכבשו את העיר הראשונה שכבשו. מי זו הייתה? יריחו. שכבשו את יריחו. איך כבשו את יריחו? אי אפשר היה לכבוש אותה. זה היה עיר עם חומה ובריח, חומה, דלתיים ובריח, חומה בצורה גבוהה. הרוחב של החומות והגובה אותו דבר. אתם מתארים לעצמכם איזה חומות. אי אפשר להזיז אותן. הוא אומר, חבר'ה, לא צריך קונגו, לא בובקט, לא דחפורים ולא דינמיות. שופר יש לכם? מה שופר יעשה? קחו את ארון האלוקים, תעשו סיבוב אחד. ותתקעו בשופרות היובילים, יובילים זה איילים, סיבוב תקיעה, ביום הראשון. ביום השני עוד פעם, 7 ימים, ביום השביעי בשבת, 7 סיבובים. תקעו בשבת ועשו 7 הקפות, החומה של יריחו, אין חומה. נשכבה, ואז נכנסו, כבשו את יריחו. יהושע גזר, שבגלל שכבשו את יריחו בשבת, הוא לא רצה ליהנות ממה שעבדו, שכבשו בשבת, כל השלל, אסור לקחת מיריחו. מי שיקח מיריחו זה חרם. אחרי זה הלכו ללכת מלחמת העי,
להילחם על העי, ושם נפלו כ-36 איש. ואז יהושע צועק לשם, בנו של עולם, עזבת אותנו? אומר לו, כשכו לא עזבתי. חטא ישראל, וגם לקחו מן החרם. מישהו לקח מהחרם, אתה אמרת חרם. טוב, תגיד לי מי זה. אומר לו, כשכו, מה? מה, אני דלתור שלך? תראו, כשכו לא מדבר לשון הרע. אני לא יכול לגרות אותך, זה לשון הרע. תעשה גורלות ותראה. עשה יהושע גורלות, אל איזה שבט, אחרי זה עלה למשפחה לאיזה שבט, ונפל הגורל על אחן בן זבדי. אומר לו יהושע, תן תודה. תודה שאתה הוא זה שלקח מהחרם. יהושע מתחנן לו שיגיד למה. אומר, יכל אחן להגיד, לא אומרים חזל, מה אתה עושה לי גורלות? בוא אני אשים גורל בינך לבין הכהן, ואז ביפול על אחד משניכם. אמר לי יהושע, תן תודה, אל תזלזל בגורלות, שעתידי ארץ ישראל יתחלק בגורל. אל תעשה פה צחוק, זה משמיים. ואחן הודה. ובאמת הלכו לאוהל שלו, והוא אמר איפה זה, ומצאו שם את כל מה שהוא החביא. ובגלל זה קרה מה שקרה. שואל המלבים, ריבונו של עולם, אני לא מצליח להבין איך זה עובד. הרי מי חטא? אחן. אם אחן חטא, שאחן ימות. למה אחן נשאר חי, ואלה שעשו מלחמה מתו? איזה היגיון יש בזה? איזה היגיון יש בזה? איגוד חטא ואיזיגוד בינגיד, זה עושה עבירה, שני לוקה? תשמעו תשובה מפחידה שאומר המלבים. אומר המלבים, דע לך, יש מסביב לעם ישראל, השם סביב לעמו מעתה ועד עולם. מסביב לעם ישראל יש רשת הגנה של הבורא יתברך. פרוס עלו סוכת שלומך. הרשת הזאת היא סגורה, אף אחד לא יכול לגעת. שמירה מעולה. ברוך אתה השם שומר עמו ישראל לעד. אתה יודע מה זה לעד? די הפסקה. אומר הרב המלבים, דע לך, כשיהודי אחד עושה עבירה, הוא קורע את הרשת הזאת. זה לא קשור עכשיו מי עשה. כשהרשת הזאת נקראה, מי שנמצא במקום בסכנה, מת. סובל. זאת אומרת, כל עוד שאתה עשית עבירה, מה הוא מת בגללך? אתה תבוא לשם, אגיד לך, אדוני, אתה הרגת אותו. אני! בעיה שלי לא רצחתי אף אחד, שאלו. לכו תבדקו את התיק הפלילי שלי במשטרה. ואתה גם המשטרה בגיהנום, משוגע. מה המשטרה? אתה מדרוב? איזה משטרה? איזה פעם היה איזה מישהו? בא לבית כנסת, איזה רב אחד גדול הגיע לבית כנסת, וזה היה בית כנסת של אנשים אקדמיים, כדי מים, כדי מלח, כדי חומץ, כל מיני קדים יש. אז זה אקדמיים, כולם כאלה. אחד כולו אומר כבוד עם הגאווה והתאווים שלו, יושבים. כל אחד עם כתפיים זהובות על קצה אפו, ואומר כולו חשיבות. הרב נכנס, מסתכלים עליו איזה עין, כאילו מי אתה בכלל? מה אני רוצה להגיד לכם דברי תורה? פה לא מדברים דברי תורה! הרב קלט, זה כולם שם עורכי דין, מהאסכולה הגבוהה, מהצווארון הלבן, שבעולם הבא יש להם צווארון שחור מאוד. אמר להם, הרב, אתם יודעים מה? לא דברי תורה. אני רוצה להגיד לכם סוגיה. אתם עורכי דין, תפצחו לי את הסוגיה. או! תעלה! עלה למעלה, אמר להם חבור רבותיי, יש שאלה גדולה נשאלה בעולם העליון. עוד פעם אתה אומר עולם העליון. לא משנה, תקשיבו, שאלה עניינית. יש גן עדן, יש גיהנום, יש קיר באמצע המפריד. שהצדיקים לא יעריכו את הסירחון של גן עדן, והרשעים שלא יזכו גם ליהנות מהריח הטוב של גיהנום, של גן עדן. טוב? מרוב האש בגיהנום נפלה החומה. עכשיו יש ויכוח מי צריך לבנות אותו, הצדיקים או הרשעים. מה אתם אומרים? מתחיל להתפלפל, זה אומר בחוש. כולם, בסוף הוא שואל, זה אומר גן עדן, זה אומר גיהנום. הרב אומר להם, תדעו לכם, אתם יודעים מי ניצח? אמרו לו מי? אמר להם אש בגיהנום. למה? אבל זה מהאש שלהם. אמר להם כי כל מי שנמצא בגיהנום זה עורכי דין. הגיהנום מלא עורכי דין. הם ניצחו. והוא ברח, רדפו. ויצא החוצה. יצא לתת להם בראש חץ ונברח. אל תעש עצמך כעורכי הדיינים. זאת אומרת, אני צריך לדעת, להבין, לפתוח את הראש ולהבין, אדוני, בעולם הזה עורך דין, בעולם הבא מי תשחק. שם אין לי מי לשחק. שם יש עולם האמת. הכל אמת שרופה. אי אפשר לברוח מהאמת. לכן, אדם שבעולם הזה יפתח את העיניים שלו באמת, ויהיה ישר דרך, ויראה באמת לחזור תמיד בתשובה על המעשים שלו, תמיד לתקן, תמיד לראות, להיות רודף צדקה וחסד, תמיד לעזור. שם נתן לך כסף, אל תשמור אותו לעצמך, תעזור, תדע לך. אם מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות.
אתה לא יודע מה יכול לגאול אותך. גרושים, פרוטות יכולים לגאול אותך מצרות צרורות שהיית אחר כך מוכן לשלם 500,000, רק תיקח את זה ממני. והיית יכול לפודות את זה באלף, 2,000 שקל, היית פודה את זה ואתה, אבל אתה התקמצנת, ואני עבדתי על זה, למה שאני אתן? הלו! בצדקה תיקונני, מה שיקונן אותך, יבנה אותך, זה דווקא הצדקה, זה דווקא העזרה, זה דווקא אותו אחד שהיה צריך לך עזרה, והיה קשה לך, אבל אני ממהר. הלו, תדע לך, הקדוש ברוך הוא בוחן אותנו. הקדוש ברוך הוא לרגעים תבחננו, הוא בוחן את האדם לראות עד כמה אמונה יש לו בביטחון מי שאמר והיה עולם. זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. כל השנה צריך שיהיה אלול. אבל אלול שיהיה אלול, הזמן הזה, רבותיי, צריך להיות מוקדש, מוקדש. אתם יודעים מה זה מוקדש? מוקדש לתורה ויראת שמיים. אף אחד לא אמר לך, אל תעבוד. רבנו הארי כותב, שמעו מילים. הוא כותב את זה על הסרט אמת תשובה. אומר, אם אדם היה לו מוח בקודקודו, אין מציאות אחת למיליון שבסרט אמת תשובה ילך לפרנסתו. אלא יושב כל יום ועוסק בתיקון נפשו. כך אומר רבנו הארי. אז אני לא מדבר עכשיו על הסרט אמת תשובה. רבותיי, גם ימים הללו לא קטנים. המלך יצא לשדה. אני לא אומר, תלך לעבוד. תעשה את הכסף שלך. תעשה אותו ביושר, תעשה אותו בנאמנות. תדע לך, תמיד תזכור את מי שנותן לך וזכרת, כי השם אלוהיך הוא נותן לך כוח לעשות חי. תעשה את העבודה. אבל כשאתה עובד, תזכור, תחשוב תמיד מהבורא. אתה עובד, תראה תמיד מה אתה יכול לעזור. פה עזרה קטנה, פה... רבותיי, הקטנות האלה של החסדים האלה, הם מצילים אותנו, הם מצילים את בני משפחותינו, הם מצילים את החברים שלנו בארץ, בעולם כולו. אי אפשר לדעת, רבותיי, כמה מצווה אחת, הכוח שלה הוא אדיר, כמה מציל, רווח והצלה יעמוד ליהודי ממקום אחר. מה זה מקום אחר? יהודי אחד שעשה מצווה, אחד עשה משהו קטן, פום! זה כבר משנה את כל התמונה. אתם יודעים? אברהם אבינו, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, אני אתן לך... בן, אז כתוב, ויוצא אותו החוצה. מה זה ויוצא אותו החוצה? כתוב, אומר חז"ל, יוצא אותו החוצה, העלה אותו מעל הכוכבים. אמר לו, ויוצא אותו החוצה, צא מהצטגנינות שלך. אברהם אבינו, היה לו ידיעה גדולה באסטרולוגיה. והוא ראה שלפי האסטרולוגיה אין לו ילדים. אז הוא אומר, בנו של עולם, אין לי לא נתת בן, לא נתת, אפילו במזל לא רשום. אמר לו, צא מהצטגנינות שלך, העלה אותו מעל הכוכבים, והראה לו שישראל מעל המזל. יש לך ילדים. יהיה לך בן. יש איזה אחד אסטרולוג, אילן פקר שמו, הוא היה אסטרולוג, הוא חילוני היה, הוא היה בעיתון ידיעות אחרונות, ושם תמיד יש הורוסקופ. הורוסקופ, ומי שקורא בהורוסקופ נהיה משיג גינקופ. דפק להם המוח. שאנשים כתוב לו ככה, יום ראשון אתה תהיה בדיכאון. אז הוא קם בבוקר ויום ראשון, ישן היה בדיכאון. היה כתוב בעיתון, מה אתם שומעים? חייב להיות בדיכאון. מטומטמים, אנשים דפוקים בראש. אני אומר לכם, חיים לפי זה. מה, כתוב בהורוסקופ, חד, בואי נה, שחור על גבי לבן. אתה מטורף. בא אילן פקר הזה, רבותיי, חזר בתשובה. שמעו מילים שהוא אמר. הוא היה ברדיו. הוא אמר ככה, אני לא שמעתי את זה, אחי הרב דניאל סיפר את זה, הוא אמר ככה. אני רואה בכוכבים, אני אסטרולוג. אני רואה על אנשים כך וכך. הוא אומר, אם אנשים יכלו לראות את מה שאני רואה, מי הוא חוזר בתשובה רק מזה? מה קורה לאדם לפני שחזר בתשובה, מה הכוכבים מספרים עליו? וכשהוא חוזר בתשובה, הכל מתהפך בכוכבים עצמם. הוא אומר, אתה רואה את זה, אתה מתעלף. אתה רואה שהכל מתהפך לאדם לגמרי. מזל שלך מתהפך. אתה מבין את זה? חסד שנראה לך כפרייר, נקרא לזה. מה אני פרייר? למה אני צריך לבזבז את הזמן שלי על מישהו אחר? לעזור לו. פרייר, למה אני צריך הכסף שיהיה לתת למישהו אחר לעזור לו לחג? מה פתאום? יש לו בעיה שיעבוד. מה אני אעשה לו? לא מצליח, לא הולך לו? בסדר, מזל שלו, מה אני אעשה לו? לא, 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 לא. ידע לך שעל ידי אני מציל אותך. זוהר הקדוש. ספר. פעם רבי יצחק, אחד מהתלמידים של רבי שמעון בר יוחאי. הלך בלילה לישון. מה היה? הוא הלך ברחוב, והוא בעצמו היה עני מסכן. והיה לו חצי פרוטה בכיס. פגש אותו עני אחד. עוד עני, בא לעני. אמר לו, תראה, תעשה לי טובה רבי יהודי, תעזור לי. יש לי חצי פרוטה. אין לי מה להכיל את ילדיי. אמר לו, תשמע, גם לי יש חצי פרוטה. אמר לו, יופי, תביא את החצי פרוטה שלך ביחד עם פרוטה שלמה ואני אוכל לקנות. אמר לו, ומה איתי?
חשב, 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 בסוף אמר, עזוב, אני מתגבר על עצמי, שתבח שמו לעד, כך, נתן לו. הוא בירך אותו באלף ברכות והלך, קנה אוכל לבני ביתו, יחיה אותם. בלילה הלך רבי יצחק לישון. מה הוא רואה בחלומו? הוא רואה שהוא נכנס לים, והוא נכנס, והגלים סוחפים אותו, סחף גדול, הוא מגיע לעום למטה, למטה, רחוק, והוא צורק, הצילו, הצילו. והוא רואה בחוף מי עומד, רבי שמעון בר יוחאי. אומר לו, רבי שמעון, תעזור לי! רבי שמעון בר יוחאי, יש לו בעיה לעזור. שלח רבי שמעון את ידו, וידו התארכה, כמו יד של בתיה בת פרעה, אבל לא הצליח להגיע עד אליו. נו, רבי שמעון, עוד קצת. רבי שמעון, אני לא יכול. אני לא יכול, מסתער. אתה לא יכול! פתאום הוא רואה מאחר רבי שמעון מי מגיע, אני שעזר לו. אמר לו, מה הבעיה? אני אעזור לך. היד שלו באה, תפסה אותו, הוציאו אותו החוצה. בבוקר בא לרבי שמעון, אומר לו, רבי שמעון, איך? איך הציל אותך אני ממוות? מה? אמר לו, ראית מה שאני אפילו לא מסוגל לעשות, הצדקה שלך עשתה. אמר לו, תדע לך, אתה היית צריך למות. החצי גרוש הזה שנתת, החצי פרוטה הזאת, הציל אותך ממוות לחיים. אז מה אדם מבין מהחיים שלו? זוהר הקדוש אומר, מי שלחו לו עני, שלחו לו מתנה משמיים. למה? נגזר על החס שלו משהו, ואם ייתן צדקה, יאללה, ירוויח חייו, ואם לא, אז תראו כמה. אז מי עשה לך טובה? אתה עשית טובה לעני או אני עשה לך טובה? אני שואל שאלה. מה נתת לו? 5 שקלים. מה נתת לו? שקל. מה באת, עזרת לחג לעניים? ביקשו ממך סל, 500 שקל. הלוואי שהצרות של אנשים בחוץ הם מסתכלים 500 שקל. איזה דברים, ירחם השם ישמור ויציב. חם השם ישמור ויציב. אז מה? להיות עלי תום את ליבנו חלילה? תשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. צום כל ממון. תאיזו העבודה. לדעת, אנחנו צריכים להתקרב למי שאמר והיה העולם, להבינו מלכנו. כשאתה חוזר בתשובה, אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא. הרמב״ם אומר, לפני שאדם חזר בתשובה, אמש, אתמול, שהוא היה רשע, שלא היה טוב, היה זה סנוי ומשוקץ לפני השם יתברך. עכשיו חזר בתשובה, נעשה אהוב ורע על המקום. שנייה, תראה לא מתהפך. איך? הכוכב שלו אתמול היה כך, ועכשיו דרך כוכב ביעקב. משהו אחר לגמרי. מי זה? זה מישהו אחר לגמרי, זה לא אותו אחד. שזה אומר הרמב״ם, שאחד הדברים של התשובה זה שינוי, הגמרא אומרת, שינוי מקום, שינוי השם. שואל הרמב״ם, מה זה שינוי השם? שינוי השם? אז ישנו לו את השם, אז בגלל זה מה? בגלל זה, זה תשובה. אומר הרמב״ם, שינוי השם, כלומר, זה לא אני. מי שראית אתמול שעשה אווירה זה לא אני, אני מישהו אחר. אדם שחזר בתשובה זה לא אותו אחד. הוא כקטן שנולד. כתוב שגר שמתגייר הוא כמו קטן שנולד דמה. זה מישהו חדש. הוא לא קשור לעבר שלו. אדם שחזר בתשובה הוא מחק את עברו. הוא מחק את עברו. הבן שלי היום סיפר לי, אוריאל, השם ישמור אותו, הוא סיפר לי שיש דבר כזה שנקרא טיק טוק, אני לא מבין בזה יותר מדי, טיק טוק, פיק פוק, יודע מה גלגולי מוח האלה. אבל בסדר, עושים עם זה גם תורה. אחד שהוא לא יחזיק את המכשירים האלה בשביל תורה. מי שעושים את תורה שיבוא לבית מדרש. אבל יש כבר את זה, ואז מעלים לשם כל מיני סרטונים. זה אומר לי, אבא, אתה... העליתי עכשיו סרטון שדיברת פעם, ואתה לא מבין, תוך יום 20,000 צפיות. מה זה היה? אז עכשיו זה מזכיר לי, אז אני אגיד לכם. השכן שלי, הוא בעל תשובה, והוא סיפר לי שחבר שלו היה שם. היה איזה גוי, גוי הגיע, היה בעל שם עולמי, והיה לו משהו פלא. אנשים באים ממש ממלא, מפוצץ אולמות, אלפים של אנשים, ואומר לכל אחד, תן לי חפץ שלך, אני שם אותו ביד ואני אומר לך את כל העבר של החפץ הזה. בסדר? הוא עומד שם, ובא מישהו אומר, אני רוצה לתת לך חפץ, הוא נותן לו חפץ, והוא לוקח את זה. מה זה היה? זה היה שרשרת ועגילים של אישה אחת. שם ביד. הוא אומר לה, כן, בעלך קוראים לו זה וזה. כן. אתם הכרתם בתאריך זה וזה. כן. ואת יודעת שהגילים האלה והשרשרת זה לא חדש. הוא הביא לך את זה משתו הקודמת. הרי רצה לתת לו כף, הרבה אמצל יעד כולם. והוא מסכן, נהיה לבן. בקיצור, כל מה שהביאו לו, סידור. הוא אמר, מי זה הייתה הסבתא שהתפלל לפני זה? דברים הזויים. אחד היה שם פעם אחת, הוא החליט שהוא רוצה לעשות משהו. תשמעו מה הוא עשה. הוא אמר, אני רוצה לבדוק.
הוא נכנס עוד פעם, הוא היה פעם אחת, בא עוד פעם. הוא לקח את הטבעת של אשתו, הטבעת זהב של החתונה שלהם, הוא נשואים כבר 20-30 שנה, והטביל אותה במקווה לפני זה. אנשים שואלים, למה צריך להטביל כלים במקווה? יש כאלים בולבלים, חושבים שבמקווה זה לתאר כלי ממה שהוא בעלה איסור. שטויות. כלי שבעלה איסור, דהיינו כלי בשרי שבישלו בו חלב בטעות בר מינן, או חלב בישלו בו בשר, זה כלי שצריך לעשות לו הגעלה. זה לא מקווה. צריך דהיינו להכניס אותו בתוך מים רותחים כדי שיפלוט את מה שהוא בעלה ואז הוא יהיה כשר. אבל יש דבר שנקרא מקווה. מה זה מקווה? כלי שנקנה מגוי, קניתי כלי מגוי, גוי ייצר את הכלי הזה, או שזה היה של גוי, להוציא אותו מבעלות הגוי, לבעלות צריך חייב טבילה כמו גר שטובל, גם זה, צריך להוציא אותו מרשות הסדרה אחרה, מהגוי, לרשות ישראל. כך כמובן בפוסקים, שזה הסיבה. אנשים יגידו, מה זה עושה? אי, כזה 40 שיער, מה זה עושה? שמעו מה זה עושה. אמר, אני רציתי להראות לכולם מה זה עושה. טבלתי את הטבעת במקווה, ושמתי אותה עליי, והלכתי למפגש. הרמתי יד וביקשתי בכל תוקף שאני רוצה שהוא יבחר בי. הוא בחר בי. נתתי לו את הטבעת. אמרתי לו, שמע, אני עושה משתי 30 שנה, קח את הטבעת, תגיד לנו. נסה לעשות כוונות, דנה וכוח, יושב בסתר. אמר לו, תגיד לי, מה עשית? מה עשית לטבעת שעשית לריסט? מה עשית? מחקת את כל הזיכרונות שהיה בפנים, מה עשית? תספר לי. אמר לה, אני אגיד לך ליד כולם, תשמע, לנו עם היהודי יש דבר שנקרא טביעה במקווה. מקווה מוציא את מה שהיה לפני כן. אמר לו, תשמע, נגד זה אין לי כלום. אמר, הטבעת הזאת מחוקה. אתם שמעתם מה שזה? מבין. אתם מבינים מה זה עם ישראל? אתם מבינים את התורה שלנו? גוי יכול לראות מה היה. השם נתן לו כוח, לא יודע מה זה הכוח הזה. אבל תדע לך, כשתבלו במקווה נמחק הכל, עשית ריסט. כשלקחת כלי, היה בבעלות גוי, נמחק הגוי. אין גוי. היה מחמד, היה אבו מאזן, מה האסמו. שמו במקווה, אין אבו מאזן, אין אבו ג'מיל, אין ג'מיל ג'מל, השיר על השם צ'יק ג'מל עליי. אין כלום. נמחק. אתה יודע מה שזה? אתה מבין מה זה מקווה? עכשיו תחשוב שאתה הולך לטבול במקווה, מה קורה לך? זה עושה ריסט. זה מוחק. זה מטהר. רבותיי, אנחנו צריכים להבין. כל מה שכתוב בתורה זה אמת לאמיתה. התורה אמרה, אך מעיין ובור מקווה מים יהיה טהור. רק במעיין ובור מקווה מים, 40 שעה, יהיה טהור, רק זה. קח טבעת, תבול אותה במקווה של 39 שעה, או בסתם בריכה תראה שלא יהיה שום ריצת, לא יקרה שום דבר. כי כך זה ההלכה וככה זה עובד. צורה אחרת זה לא יעבוד. פתח את העיניים שלך. אני לא מבין, רבותיי, עד כמה צריך לתת לאנשים, כביכול הוכחות וראיות, אנחנו לא צריכים שום הוכחה ולא ראיה, אנחנו יודעים את האמת. ולמה אנחנו אנשים עומדים מנגד ונשארים בעיקשותם וטיפשותם? לא, לא, מה לא? הנה, שחור על גבי לבן, אח שלי, מי יכול? תעשה לי ריסט במה שאתה רוצה, תכניס את זה למחשב, תלחץ על הריסט, תעשה לזה מה שאתה רוצה, שום דבר לא יגרום. הדבר היחידי בעולם, תבול במקווה, תראה מה יקרה. פילה פלאות. אתה חזרת בתשובה, אתה קטן שנולד. אתה עכשיו מישהו חדש. הטבעת הזו נכנסה למים, יצאה, זו טבעת חדשה. מה שהיה איננו. הגר הזה טבל במקווה, אין לו שום קשר להוריו. דרך אגב, אתם יודעים, גר עכשיו התגייר. אמא שלו לטיפה, ואבא שלו מחמוד חמודי. כשהוא התגייר, אבא שלו זה לא אבא שלו, אמא שלו זה לא אמא שלו, אחותו זה לא אחותו. מצד הדין, אם אמא שלו מתגיירת, מותר להתחתן עם אמא שלו, אתם יודעים? זה אמא שלו, זה לא אמא שלו. אם הוא תורך להתחתן עם אחותו, זו לא אחותו. זה מצב חדש. זה לא סתם על הנייר, זה מציאות. היא לא אחותו. אבל היא כן אחותו. לא, היא לא אחותו. אתה חושב שאתה מבין, אתה לא מבין. אדם חזר בתשובה, מה? עשית ריסט. כל הבנות ימחיקו. כל מלאכי החבלה ירדו. שם מצווה אחת, השרף שהכריע עצמו וכל העולם כולו לקו זכות. חס ושלום, להפך, להפך. מתי כל אחד מאיתנו צריך לדעת? אנחנו מתקרבים מצעדי ענק ליום הגדול, לטקס המלאכה של המלך, מקדיש את קדוש יעקב את אלוהי ישראל. איי, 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 ביום המלאכה של המלך הוא מחלק חנינות. אתם יודעים, רבי נתן מברסלב, עליו השלום, כותב בספרו ליקוטי הלכות. תקשיבו טוב. ראש השנה זה החג היחידי שחל בראש חודש. אין דבר כזה בעולם חג בראש חודש. תקראו בחודש שבא בכסלו יום חגנו, איזה חג שהחודש משתקסה בו, זה ראש השנה. ראש השנה. יופי. והנה רבותיי, בראש השנה, כל החגים תראו בתתוו. סוכות, תתוו. תשרה. פסח, תתוו, וניסן. חג השבועות אין לו תאריך בתורה. ספרתם להם חכם 50 יום, יום במלחמת יום התנופה, זה יוצא בוו ב... שיבן. יופי. אבל אין לו חג שהוא בראש חודש, החג היחידי. למה?
למה עשה הקדוש ברוך הוא את ראש השנה דווקא בראש חודש? מה, אין ימים אחרים? מסכן הראש חודש הזה, הוא מפסיד. אין לנו בראש חודש הזה לא קריאת התורה של ראש חודש, אסור לקרוא קריאת של התורה של ראש חודש. למה? לערבב את השטן. אסור להזכיר, תראו, החודש הזה, שם מברכים תשרה, אין שבת מברכים. לא מברכים, למה? לערבב את השטן, שום דבר, לא מזכירים. אז לא נברך, לא אין ברכת החודש. שבת הזאת לא עושים ברכת החודש. ולא אומרים גם יעלה ויבוא ביום ראש חודש הזה. כלום. מה קרה? למה? אומר הרב, תשמעו טוב. יש, וזה אני מסיים, יש גמרא. הגמרא אומרת, מסכת חולין, אומרת הגמרא, תראה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, המאור הגדול לממשלת הלילה, את הכוכבים. בהתחלה כתוב שני מאורות גדולים. איך פתאום נהיה מאור גדול ומאור קטן? אלא מלמד שעלתה הלבנה לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה לו, רגע, שנינו נעיר? שתי מלאכים בכתר אחד? אי אפשר. מה התכוונה להגיד? אי אפשר שני מלאכים בכתר אחד, אז תעלים את השמש, אני אשאר. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אוקיי, כיוון שאת באת לבקש, לכי ומעתי את עצמך. באמת, את צודקת, לא צריך שתיים. תעתי, הכי תהיה קטנה. הלבנה נפגעה. הלבנה נפגעה. ממי נפגעה? מהבורא? תיפגעי, קחי פנדל, ותפגע, קטנה שלה. נפגעה. חזק וברוך. אמרה לו, ריבונו של עולם, וכי מפני שאמרתי דבר הגון לפניך, אמעט את עצמי? מה? אמרתי משהו נכון. לקחי את הכוכבים איתך. לא תהיי לבד. כוכבים, יש כוכבים, או, איזה גודל, יותר גדולים אפילו מהשמש והירח. ואז הם צבא השמיים, הם איתך. בכל זאת אומרת הגמרא, שימו לב מה כתוב בפרשה של ראש חודש שאנחנו קוראים. את הכבש אחד, שם אתה אז כתוב, כבש אחד לחטאת לשם. מה זה חטאת לשם, אומרת הגמרא? חטאת לשם? קורבן חטאת בא לכפר, נכון? חטאת לשם, בניי אביהו כפרה עליי. שם מבקש מאיתנו שנעשה הקורבן לכפר עליו. על שמיעטתי ללבנה. אז תקריבו קורבן לכפר עליי, קורבן חטאת, שאני מיעטתי ללבנה והיא נפגעה. תחשבו איזה אב, יש דברים כאלה. מה? ומתי זה קורה? בראש חודש. בראש חודש כביכול הקדוש ברוך הוא כביכול אומר רבי נתן עושה תשובה שהוא פגע בלבנה. אומר הקדוש ברוך הוא תראו בניי, אני לא מבקש לכם לעשות תשובה סתם באמצע השנה. בואו אני ואתם ביחד, אני ביום הזה מיד עושה תשובה, נכון? אני חוזר בתשובה גם, אני פגעתי בלבנה. בואו ביחד איתי גם אתם תחזרו בתשובה. תראו איזה אבא יש לנו, אתם מבינים על מה מדובר? הלו! הקדוש ברוך הוא, אהבתי אתכם אמר השם. פתח את העיניים שלך, את הלב שלך, תהיה כלי קיבול, אל תהיה אטום. תהיה כלי קיבול לקבל את השפע ואת ההבנה האמיתית. כמה השם רוצה בטובתנו. לא חפץ במות רשע חלילה, אלא בשובו בדרכה, דרכה וחיה. בורא עולם יעזור לנו. ידכה אותנו באמת לתשובה אמיתית, מקרב הלב, מתוך שמחה, מתוך הבנה. לא מתוך צרות חלילה. מתוך הבנה אמיתית, מתוך הכרה, מתוך הרגשה של מחויבות, כמה אני חייב לך, מה אשיב לשם כל תגמולוי עליי, כמה אני חייב לך, ריבונו שלם, כמה אני אוהב, כמה אני רוצה להמליך אותך באמת, שאתה תהיה המלך שלי, להמליך אותך עליי, שאני אעשה את מה שאתה רוצה, ואני לא אעבור על הדברים שלך, אני לא אמרוד בך חלילה. אז ודאי רבותיי, אם נזכה לזה, גם השמיים הם לא הגבול, אנחנו יכולים לנסוק. העולם יעזרו את הדבר כמו שנזכה, שנה טובה ובורכת, כתיבה וחתימה טובה, ורבותיי, עוד הפעם, לא לשכוח את העניים והאביונים, ולא לשכוח את הזכות שיש לכם להיות מחוברים לישיבת קרבנו, לתרום לישיבה. רבותיי, כל אחד יהיה מחובר, דרך אתה מחובר לעץ החיים. אתה מחובר לעץ החיים, זה עץ החיים פה. עץ חיים מלמחזיקים בה, זה בשבילך שומר עליך. אם ביקשת לעשות צדקה, אומרים חזר לעשות צדקה עם עמלי תורה, אין צדקה גדולה מזו. אז יש לך גם בחגים, אנחנו עוזרים לך לעזור לעניים. אני עוזר לך, כן, אתה בשמיים תבוא להגיד לי תודה. לא אני לך תודה, אני ודאי אומר לכולם תודה על העזרה שלהם. אבל זה לא הולך אליי. גם אני הראשון שלקחתי סל. אני לא פטור מזה, בגלל שאני דורש, זה לא אומר ממני שאני פטור. אני הראשון ששם סל. אבל אני אומר, ויש לך זכות גם כן להיות פה. מונח השם שלך בתוך ארון הקודש, שכל הזמן אנחנו נתפלל עליך. יש לך 1,800 שקל לשנה.
ואתה נרשם בתוך ספר החיים. יום כל הוצאת ספר תורה שפותחים הרחל מברכים אותך ואת בני ביתך. רבותיי, מחלקים את זה לתשלומים, מי שרוצה, מי שלא רוצה משלם פעם אחת, ויש לך זכות גדולה ועצומה להיות מחובר לעץ החיים. אני עוד פעם אומר לכם, יש אנשים שילכו לבית הכנסת ויקנו את זה שמה. לא שאני צרה בשום בית כנסת, אבל לטובתכם. בית כנסת בחיים שלכם, יהפכו את העולם 700 פעם, זה לא יהיה כמו בישיבה. כמו במקום שמברך אותך רב, שעומד מאחריו הרבה זיכוי רבים, לא שבא לתפוך לעצמי על השכם, אבל זו מציאות. זה המציאות שעומדת מולכם. רבותיי, יש במקום הזה זכויות אין ספור. אין ספור זכויות, תאמינו לי, אי אפשר למנות. אל תנסו למנות כי אי אפשר למנות. ממש אין ספור, יום ולילה בלי סוף של, של, של זכויות, שאין דברים כאלה. אני אומר לכם, אם הייתי שומר לעצמי, את הרשימות ששלחו לי מפדיונות נפש, ששמואל בכלל לא ראה אותם, אבל שמואל שם בן שלי. אתם יודעים איזה, רק עכשיו שלחו לי מכתב, עוד הרב, תודה רבה, היה זה, עשית פדיון נפש, עשו בדיקה, הרופא אמר, ניסים, אין כלום. אתמול התקשרה לי בחורה אחת מאור יהודה, תקשיבו טוב, הרב, יש לי כאבים בגרון, בבקשה תעשה פדיון נפש. מכיר אותה שנים, עשיתי לה פדיון נפש. אתמול התקשרה בוכה בטלפון, אומר, מה קרה? היה לה כאבים, עשו לה בדיקה בתוך הגרון, משהו שנקרא, איך זה נקרא? בלוטת הטריס זה בגרון יושב? לא יודע, משהו. קיצור, עשו לה ניתוח. הוציאו את זה, והרופא קפץ לשמיים, רופא חילוני. אומר לה, גברת, את בת 36. הוצאנו לך את הכל. גידול ממאיר. זה פרק אותך בחודש. אומר לה, תראי, הכל יצא, אין גרורות, אין כלום. מה זה? זה ניסים. אז הוא אומר, דוקטור, מה אתה אומר? הוא אגיד לך, למה? היא אומרת לה, תראה מה זה חילוני. אומר, זה בגלל לך שאת נראית, שאת צנועה. אומר לה, אני אומר לך את זה באחריות, זה רק בגלל זה. אין לזה היגיון. אין לזה היגיון, בת בדקה 99.9. אבל זה, רבותיי, תראו מה שזה. יש פה ניסים, ניסים. אני אומר לכם, פה מה שקרה אצלנו, פה עם דברים, ניסים ונפלאות, אנשים מספרים בלי סוף. אני לא צריך את הסיפורים האלה, זה לא בא להדיר את שמי חלילה, אני רוצה להדיר את שמו של הקדוש ברוך הוא, אני לא בתמונה בכלל. אני רק אומר לכם, רבותיי, זה בזכות הזכויות שיש מאחורי המקום הזה. אנחנו באמת מתאמצים ומשתדלים בכל לב, שבאמת הכל יהיה, בעזרת השם, באמת לזכות. אני אומר לכם עוד פעם, הנה, דוגמה הכי פשוטה בעולם. לא שעוד פעם אני בא להגיד על עצמי משהו, אני רק רוצה להראות לכם, אני לא מחפש כסף. אם הייתי מחפש כסף, תאמינו לי, ידידיי, אני הולך כל יום, עושה סיבובים, אני יכול לעשות ים של כסף, אני לא יוצא מפה. אני לא נוסע לחול, אנשים אומרים לי, בוא הרב, אני אומר לך, אתה בא איתי, אתה לא מבין. אתה בא איתי, אתה... אני לא רוצה להבין גם. השם רוצה, הוא יביא את הכסף עד פה. אני לא באתי פה לעשות כסף, אני באתי לעשות תורה, לעשות נשמות. הספר הזה יצא, וכל הספרים שיצאו, השלושה שלפניו, אבל אני אף פעם לא לקחתי שקל, לא מהספרים ולא מהדיסקים. אף על פי שלכאורה אני טרחתי, אני לא מרגיש שמגיע לי שום דבר. כל הכסף הזה הולך לישיבה. אני אמרתי דבר אחד, אני לא מוכר ספרים. אני אומר, מי שתורם 50 שקל לישיבה מקבל ספר. אני חושב שלכל אחד היה ראוי להיות שמחה גדולה. הרב שלי יוציא ספר, כזה חשוב. הוא כל כך טרח בזה, טרחו בזה כל כך הרבה, שיהיה בריא הבן שלי רבי שמואל, ואשתו, קלתי השם ישמור אותה, ואושרי, כל כך, אתם לא מבינים, רבותיי, יום ולילה. מסכן, לפעמים יושב עד 3-4 לפנות בוקר, גם אשתו, מסכנה, הדירו שינה מעיניהם. וממש עבודת מאומצת, אחרי שאני ישבתי ועברתי, אבל הם עשו עבודה קשה מאוד. וזה יוצא לאור. ואני מחכה לראות את השמחה של האנשים. באמת, רבותיי, זה צריך להגיע, שכל אחד ירגיש. אני רוצה לקחת 10 ספרים, אני אהפוך את העולם, אני אמכור אותם. אף אחד לא ביקש ממך לשלם עליהם. קח 10 ספרים, אני דואג למכור 10 ספרים. אל תביא את הכסף שלנו, תביא אותו גם אחר כך. אבל אתה יודע, אני, עליי יש אחריות להביא 10 ספרים. אני אתן לאחי, אני אתן לאחותי, אני אמכור את זה לדוד שלי, לשכן שלי. מה זה משנה? מה זה 10 ספרים? זה בדיחה. רבותיי, אתם מצילים בתים, אתם מצילים בתים. כל אחד מאיתנו לא צריך את הספר הזה. רבותיי, מה זה 50 שקל? אני שואל אתכם שאלה. אתמול הלכתי לשבת עם מישהו, לשוחח בעניין הילד שלי. ישבתי איתו לדבר, 350 שקל, 45 דקות. ללכת היום למישהו, להעיד דף אף, 350, 400. אני יושב פה לפעמים אנשים 4 שעות, שקל אני לא לוקח. אני ימי שישי יושב פה עם זוגות. יושב פה שעה, שעתיים, שלוש, שקל אני לא לוקח. רבותיי, זה הזמן שלי, זה הילדים שלי, זה החיים שלי. אני לא מבקש שקל, הם קמים והולכים. השמחה שלי זה שהם בנו את הבית שלהם. אני לא מבקש מאף אחד שום דבר. רבותיי, מה שאני מבקש זה רק דבר אחד. תפיצו, תפיצו, תפיצו. תנו לי לראות שאנשים בנו בתים, באים אליי הרב, בזכותך אנחנו, הבית שלנו שלם. תודה. זה מה שאני רוצה. שלא יבואו גם להגיד לי, שהקדוש ברוך הוא יהיה שמח, שמזבח לא יוריד דמעות. רבותיי, כואב לי.
אני אומר לכם, אנשים זוגות כואב לי. אני לא ראיתי זוגות לא טובים, הרי זוגות לא מכוונים בכלל, בכלל אין להם שום כיוון. אותה, אתם לא יודעים כמה עולה לשבת מול בן אדם. 50 שקל יש לך פה סדנה, שאם הייתי שם עם בן אדם, 10 מפגשים לא יעשה לך מה שהספר הזה יעשה לך. אני אומר, כל אחד ייקח ויראה אחריות על הדבר הזה. כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך להיות חייל, להבין, אנחנו בתוך מפעל. כל הזמן עוסקים. ראית כמה דברים הוא אמר? הנה, הרב הזה שגע את המוח. הוא דיבר על ברכת השנה. הוא דיבר על עזרון הנזקקים. הוא דיבר על הספר. וואו! תאמינו לי שמה פה הרמה של מבצעים, היית אומר שעוד מבצע? יש עוד מבצע? אין עוד משהו? שתכנס לחנות, תחפש מבצעים. אין לך מבצע יותר גדול מזה. רבותיי, אני אומר לכם, תעשו ותצליחו. אז מה שלכן אני אומר, מי רוצה לקחת ברכת השנה, ירים יד. ירשמו אותו, רוצה לשום את עצמך, תשניך את ילדיך, ההורים שלך, מי שאתה רוצה, אז זה נרשם בספר החיים ואנחנו מתפללים, וזה נסיעת הנשמה הגדולה. מי שרוצה לקחת את זה 800 שקל, לא שאתה לוקח את זה בפעם אחת, או שאתה מחלק את זה, תשמיע איך שאתה רוצה, וזה זכות שלך. גם אלה שומעים אותנו דרך האתרים, יכולים גם כאן להתקשר ל-03-909-1313, ולבקש להירשם בדבר הנפלא הזה. יש מישהו? טוב, מי שירצה יוכל לגשת, יוכל להתקשר, יוכל לבקש, זכות גדולה, ספרים, מה? כן, יש עוד דבר שתדעו לכם, שכל אחד שצורם, הוא צריך להיות, אתם שותפים, אתם צריכים לדעת. רבותיי, הנה, עם כל הקשיים, ועם כל זה שהיו פה בזמן האחרון, הורדות של הוראות קבע משמעותיות מאוד, אנחנו לא שוקטים. הבחורים פה באו אברכים וביקשו שנעשה להם כולל ביום שישי, כולל שלומדים בו את האור החיים הקדוש על פרשת השבוע. זה 10 אברכים, כל אברך מקבל 300 שקל. זה 3,000 שקל בחודש. ולקחנו את זה על עצמנו. ביום שישי האחרון זה כבר היה, זה היה כל כך, 11 כבר יש, שתבח שמו, חשבתי שאתה עוצר ב-10. הוא ממשיך. אז הנה, אתם רואים, 3,300 שקל בחודש. הכסף שלכם כל הזמן עובד. נכנסתי לשם ביום שישי, התעלפתי. אין שום דיבור, כולם לומדים, כמו מפעל. זה זכויות שאין להם סוף. המקום הזה, רבותיי, באמת, זה זכויות שאין להם סוף. נראה לכם אולי קטן, אבל אתם לא מבינים כמה תוכן יצוק בתוך המקום הזה. מי שיבוא לפה ביום, יראה לך בחורים לומדים, יתענג. בבוקר אני יושב פה, אני מתענג, ולפעמים אני יוצא, אני מסתכל. אני לא יכול לחזור לספר, אני כל כך שמח. איזה אווירה של לימוד. אין מילה מיותרת, אין מילה חס ושלום של דברים בתהילים. כל הזמן לימוד ולימוד. זה דברים נפלאים, משתבח שמולד, וכל אחד יש לו חלק בדבר הזה, וזה מגן עליך, ועל משפחתך, ועל כלל ישראל. אתה שותף בלעדי בדבר הזה, בכל תרומה שאתה עוזר כאן.